שלום, ברוכים הבאים לשיעור נוסף במערכות מחשב ואסמבלי, אני צביקה שטרקמן, ואנחנו מתקדמים... פעם קודמת למדנו באמת על מבנה המחשב ועל בסיסי ספירה. למדנו קצת על בסיס 2, והיום נמשיך ונעמיק. היום נלמד על בסיסי הספירה השימושיים במחשב, שכפי שכבר... ‫אמרתי, בסוף השיעור שעבר, ‫זה בסיס 2, הבסיס הבינארי שלנו, ‫שיש לנו שני סימנים, 0 ו-1, ‫בסיס 16, שתכף נראה ‫מה זה הדבר המוזר הזה. ‫נלמד להמיר מספרים ‫בין בסיס 10 לבסיס 2 ו-16, ‫את כל ההמראות ביניהם, ‫ואפילו נלמד לבצע פעולות חשבון ‫בבסיסים השונים. ‫אז בואו נצלול. ‫בבסיס 2, זוכרים? בסיס בינארי, ‫יש לנו שני סימנים, 0 ו-1. ‫ראינו בשיעור הקודם דוגמאות למספרים, ‫כל שלוש הדוגמאות פה, ‫101, 1110000, והמספר השלישי הארוך, ‫שמורכב מהרבה אחדים ואפסים, ‫אלה כולם דוגמאות למספר בינארי, ‫שיכול להיות מיוצג במחשב ‫ויכול לייצג, כאמור, או מידע נתון כלשהו, או פיקסל בקובץ תמונה, ‫או הוראה שהמחשב צריך לבצע, ‫כל דבר כזה. אבל... ‫אם אנחנו רוצים להתייחס אליו ‫כאל מספר, אז חשוב להבין שלכל ספרה יש אורי מספרי שמחושב על ידי ערכה. ‫הערך של הספרה הוא תמיד 0 ו-1, ‫והמשקל על פי המיקום שלה ‫מקבלת איזושהי חזקה של 2. ‫למשל, אם ניקח את הספרה ‫הימנית ביותר שנמצאת כאן, ‫ה הזה, אז המשקל שלה הוא 2 בחזקת 0, כלומר 1. ‫כך שאם הספרה הימנית תהיה 1, ‫אז יהיה 1 כפול 1, ‫והמשקל שלה יהיה 1. ‫והספרה השנייה מימין ‫הוא 2 בחזקת 1, ‫שזה שווה ל-2, ‫אבל צריך להכפיל את זה בערך. ‫אז הדבר הזה עכשיו, ה-0 הזה, יהיה למעשה 0 כפול 2 בחזקת 1, ‫שזה שווה ל-0. ‫והמשקל הספרה במיקום ה-N ‫יהיה 2 בחזקת N פחות 1. ‫כלומר, המשקל של הספרה ‫במקום השלישי יהיה... ‫2 בחזקת 2, שזה 4, כפול 1 זה 4. כך שאנחנו כבר יודעים להגיד שהמספר הזה הוא 1 ועוד 4, שזה 5. בואו רגע נמשיך. באופן כללי, אנחנו רואים שהמשקל של הספרה במקום ה-N ‫הוא הולך וגדל בצורה אקספוננציאלית, ‫מ-1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 ומ-28. ‫הימנית ביותר היא 2 בחזקת 0, ‫השמאלית, אחריה, 2 בחזקת 1, ‫עד השמאלית ביותר היא 2 בשביעית, ‫וזה כאמור במבנה של 8 ביטים, ‫שמונה ספרות בינאריות. ‫אז ניקח דוגמה. ‫ניקח את המספר הבינארי הזה, ‫1-0-0-1-1, ‫זה מספר שיש בו 5 ספרות בינאריות, ‫ואם אנחנו שמים אותו על הטבלה הזאת, ‫אז הוא... ‫שם ככה 1, 0, 0, 1, 1. ‫עכשיו, לכל ספרה כאן יש את המשקל. ‫אז המשקל של הספרה הזאת הוא 1, וזה יהיה 2, ‫ופה יש לנו 0 ו-0, ‫וזה יהיה 16. ‫אז אנחנו יודעים שהמספר הזה ‫הוא 16 ועוד 2 ועוד 1 שווה ל-19, אוקיי? כמו שאמרנו. ‫בואו נראה אולי עוד דוגמה. ‫אם ניקח את המספר... 1, 1, 0, 1, 1, 1. לפעמים אני כותב 1 עם קו, לפעמים בלי, אז בואו נראה. אנחנו יודעים שהאחד הזה משקלו אחד, הדבר הזה הוא 2, הדבר הזה הוא 4, כאן יש לנו 0, כאן יש לנו 16, וכאן יש לנו 32. ואם נחבר אותם, אנחנו נקבל 7 ועוד 48, ‫55 בבסיס 10. בסדר? אפשר להמשיך. ‫בואו נראה עכשיו איך מבצעים ‫המרה הפוכה מבסיס 10 לבסיס 2. ‫זוכרים שבשיעור שעבר ‫דיברנו על חלוקות? ‫אז אותו דבר כאן. ‫אנחנו לוקחים את המספר 19 העשרוני, ‫מחלקים אותו בבסיס הספירה. ‫19 לחלק ל-2 ניתן לנו 9 עם שארית 1. ‫9 לחלק ל-2, המנה היא 4. ‫והשארית היא 1. ‫4 לחלק ל-2, המנה היא 2, ‫השארית 0. ‫2 לחלק ל-2, המנה 1, ‫השארית 0. ‫1 לחלק ל-2, זה התהליך, זה החילוק האחרון, ‫1 לחלק ל-2 שווה 0 עם שארית 1. ‫זוכרים? לוקחים את המספר ככה, 1, 0, 0, 1, 1. ‫אני חוזר רגע לאחור, ‫זה בדיוק המספר שממנו יצאנו. ‫ואתם רואים שעשינו את כל ההמרות האלה בצורה נכונה. ‫אז עכשיו אתם יודעים לקחת מספר בינארי, ‫להמיר אותו לבסיס 10, ‫ואפשר לעשות את זה מאוד מאוד בקלות, ‫כמו שראינו קודם עם המשקולות, ‫עם הטבלה הזאת של המשקלות, ‫כמו שיש בדוגמה שכאן, ‫ואפשר גם לעשות פעולה הפוכה ‫של המרה מבסיס 10 לבסיס 2. ‫אוקיי, עכשיו בסיס 16. ‫בסיס 16 נקרא באנגלית ‫הקסא דצימל, ‫ואנחנו גם נקרא לו הקסא בקצרה, ‫זה הכינוי שלו בקרב אנשי המחשבים בארץ. ‫וכאן יש לנו 16 ספרות, אבל, ‫אבל אין לנו באמת 16 ספרות, ‫ולכן אנחנו נותנים להם ‫תוספת של שש אותיות. ‫האות A, האות B, האות C, האות D, האות E והאות F. מבחינה עשרונית, אנחנו רואים כאן את ההתקדמות שלנו בין 0 ל-15, עד כאן, עד 15. מבחינת אקסה, אנחנו רואים שזה 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, וכאן עוברים לספרה הבאה בבסיס 16, A, B, C, D, E, F. אנחנו כאן סיימנו את כל הספרות שלנו. זה קצת קשה בהתחלה להבין, אני יודע, אבל בואו נמשיך ונזרום עם זה. איך סופרים בבסיס 16? אז מתחילים מ-0 וגם קוראים את כל הספרות 9, ואחריו כאמור A, B, C, D, E, F, ואז למעשה סיימנו את כל הספרות, את כל ספרת היחידות שלנו, את כל המחזור מ-0 ועד F. עכשיו עלינו להתחיל לגלגל את היחידות מההתחלה, ועוברים... לספרת עשרות, שוב עשרות בעולם שלנו, למרות שזה בבסיס 16, עוברים ל-10, 11, 12, 13, 14, 15 וכולו, עד 19, כרגיל, וכאן עוברים ל-1A, 1B, אני לא רוצה להגיד A-10, B-10, למרות שיש כאלה שאומרים את זה, אבל אני אומר 1C, 1D, 1E ו-1F. שימו לב, כל אלה הם בבסיס דצימל, סליחה, הקסה, תכף נדבר על זה בצורה יותר מדויקת, לא דצימל. ואנחנו עוברים הלאה ל-20, 21, וממשיכים עם היחידות, 22, 25, 29, 2A, 2B, עד שמגיעים שוב ל-2F. ואחרי שסיימנו את ה-2 משהו, עוברים ל-3 משהו, עד 3F, 40 עד 4F, וכן הלאה, עד שמגיעים ל-90, וכאמור 9F. מה יהיה עכשיו? ופה הרבה פעמים שואלים אותי, אבל למה? אז מה אתם חושבים, מה יהיה המספר הבא? אנחנו הגענו ל-9F בבסיס הדצימלי. שימו לב, ה-F נגמר, ‫ולגלגל עוד פעם חוזר ל-0, אז ברור שהמספר הבא התחיל מ-0, אבל מכיוון שאנחנו כאן ב-9, אנחנו צריכים לעבור ל-A, ואז המספר הבא יהיה A, 0. מה זה מזכיר לי תמיד? זה מזכיר לי את ה... שעון הקילומטרים במכונית, שהוא מתגלגל כל הזמן, הדבר הזה מתגלגל הכי מהר, וזה מתגלגל יותר לאט בקצב של פי 10, וזה בקצב של עוד פעם פי 10. רק כשאנחנו בסיס 16 עכשיו, אז תחשבו שהיה לכם שעון כזה שמתגלגל בקצב של 16. אז זה היה הרבה יותר ברור ומובן. אז אנחנו עוברים עכשיו ל-A0, a 1 A2, A3, ועד A9, AA, Ab, Ac, עד AF. ואם זה קצת משעמם את מי שמבין, אז טיפה סבלנות. אנחנו עוברים עכשיו ל-B0 עד BF, c 0 עד CF, D0 עד DF, E0 עד EF, ואז עוברים לעשירייה האחרונה ‫בסיס 16 מתוך 16 עשיריות, f 0 F1 עד FF. וכאן באה כמובן ההפתעה, סיימנו את ספרת היחידות, סיימנו את ספרת העשרות, והיינו לעבור לספרת המאות. בספרת המאות עוברים עכשיו ל-100. וה הזה הוא מאה בבסיס אקסה, והוא לא מאה דצימלי, חשוב להבין את זה. אז מעכשיו אנחנו נקפיד לסמן, כמו שכבר אמרתי כאן קודם, בבסיס אקסה, או שנכתוב לפני המספר 0x, זה סימון מקובל במחשבים, וחשוב, אם המספר מתחיל באות ב-A, B, C, D, E או F, חשוב לשים לפניו 0, אנחנו נראה את זה במחשב בהמשך. ‫אז חשוב לסמן כל מספר, ‫ואנחנו נקפיד את זה מכאן והלאה. ‫אז אחרי שספרנו, בואו נראה איך ממירים עכשיו ‫בין הקסא דצימאלי לדצימאלי. ‫השיטה היא דומה. ‫לוקחים בסיס מספר לבסיס ‫הקסא דצימאלי, ‫ניקח לדוגמה את המספר 0AB3 בהקסא, ‫ועלינו להביא אותו לבסיס 10. ‫אז איך עושים את החישוב? ‫ספרת היחידות 3 כפול 16 בחזקת 0, ‫כי זה המשקל של הדבר הראשון ‫של הספרה הימנית ביותר הוא 0. ‫הספרה הראשונה, B, המשקל שלה הוא 1, ‫לכן זה כפול 16 בחזקת 1. ‫הספרה השלישית, A, ‫המשקל שלה הוא 16 בריבוע. ‫ועכשיו בואו נחשב. ‫3 כפול 16 בחזקת 0 זה כפול 1, ‫ועוד ה-B הוא למעשה 11 כפול 16. ‫ועוד A, שזה 10 כפול 16 בריבוע, האמנו לי זה 256. ‫ואם תחשבו, תראו 2739 בבסיס 10. ‫איך עושים המרה הפוכה ‫מבסיס 10 לבסיס 16? ‫נכון, חלוקות, כמו שעשינו קודם. ‫לוקחים את המספר הזה, 2739, ‫ומחלקים אותו בבסיס הספירה ל-16, ‫ועושים את כל ההמרות. ‫אני עושה את זה עכשיו בשביל שתראו שזה יצא לנו בחזרה A, B, 3. ‫הקסם קורה. ‫אם ניקח את ה 2739 מחלקים ב-16, ‫המנה היא 171 והשארית היא 3, ‫171 לחלק ל-16 המנה היא 10 ‫והשארית היא 11, ‫אבל 11, כשעוברים לבסיס 16, זה B. ‫ואם לוקחים עכשיו את המנה ‫שיש לנו פה, 10, מחלקים אותה ב-16, המנה של החילוק הזה היא 0, והשארית היא 10, שזה A. ואם עכשיו לוקחים את הדבר הזה ככה, יש לנו כאן A b, 3. ‫הקסה. מזה יצאנו. אז סימן שהחישוב שעשינו הוא נכון, וכל הכבוד לנו שלא טעינו. אז בואו קצת נתרגל. ‫סליחה, נשמור את התרגולים לאחר כך. אני רוצה שעכשיו נדבר על המראה בין בסיס בינארי לבסיס הקסדצימלי. וזה דבר מאוד מאוד חשוב, כי זה ייבא אותנו כל הקורס. כאמור, בסיס 2 ובסיס 16 הם שני בסיסי הספירה החשובים ביותר בקורס. יש להם תכונה מיוחדת, שכל ארבע ספרות בינאריות מומרות לספרה הקסדצימלית אחת, כפי שיש בטבלה. 0, 0, 0, 0, 0 זה 0 בהקסה. ‫ואם ניקח את הדבר הזה, 0111, ‫זה שבע באקסה, וכן הלאה. ‫יש לנו כאן טבלה שאמורה ללוות אתכם, ‫וחשוב שתדעו אותה בעל פה ותבינו אותה. ‫זה מאוד מאוד חשוב. ‫הולכם נשתמש בה כל הקורס הזה. ‫אנחנו נשתמש בזה שוב ושוב. ‫אני לא אומר את סתם. ‫אז יש לכם כאן עכשיו את הטבלה הזאת. ‫בואו רגע נסתכל, ‫מי שלא תמיד צריך לזכור אותה בעל פה, ‫צריך להבין אותה. בואו נעשה דוגמה, נעשה את זה בצורה אחרת. אני מסביר הרבה פעמים לתלמידים שלי איך עושים את זה, ותכף אני אראה. אז המספר למשל, A7, שזה מספר הקסדצימלי, שתי ספרות הקסדצימליות, יאמר ל-A זה 1,0,1,0, רואים את זה מפה, ו-7 זה 0,1,1, רואים את זה מפה, ולכן המספר כולו הוא A7. כותבים את זה ככה. ‫לא מבטלים 0, משאירים את ה-0, ‫תמיד לוקחים את זה בתור 4 ספרות. ‫חשוב לא לטעות בזה ולא להתבלבל. ‫בואו רגע נראה איך עושים את הטבלה הזאת ‫בצורה שתמיד תזכרו איך לעשות את זה. ‫אנחנו, יש לנו פה 4 ספרות, ‫ואני אעשה את זה מהר. ‫אפס, אחד, אפס, אחד, אפס, אחד, אפס, אחד, אפס, אחד, כמה יש? לי? ‫1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סליחה, בטל. ‫אופס, מה קרה פה? טעיתי, סליחה. ‫אני אעשה את זה מההתחלה. ‫0, 1, 0, 1. אני, ‫אני נוגע במשהו ‫וזה כל פעם קופץ לי. ‫0, 1, 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ‫שימו לב, עכשיו שני אפסים ושני אחדים. ‫שני אפסים ושני אחדים. ‫עכשיו יהיה לנו כאן פי שניים, ‫ארבעה אפסים וארבעה אחדים. ‫ועכשיו, כמובן, שמונה אפסים ושמונה אחדים. ‫ככה בניתי לנו טבלה, ‫אתם לא צריכים לזכור כלום, ‫אתם צריכים להבין איך זה עובד, ‫וזה כמובן יהיה זה הקסה, ‫סליחה, זה בינארי. ‫ואם עוברים להקסה, ‫אז זה כמובן יהיה הקסה, ‫זה יהיה 0, 1, 2, 3 וכולו, ‫עד F. E וכולו. ‫ברור? אז יש לכם את זה, ‫ואתם יכולים להשתמש בזה תמיד לעשות את זה בעצמכם. ‫בואו נראה עוד דוגמה. ‫מה ערך המספר 9A3F בבסיס 2? ‫אז לוקחים מהטבלה שעשיתם לפני רגע את ה-9, את ה-A, את ה-3 ואת ה-F. ‫לא מוחקים אפסים, וזה המספר שלנו. ‫מספר בין 16 ספרות בינאריות. ‫כלומר, להגיד את הדבר הזה, ‫זה מסובך. ‫1-0-1-0-1, עד שאמרתי, נגמר הזמן, ‫הרבה יותר קל להגיד 9A-3F. מה... עכשיו בואו נראה הפוך. ‫מה ערכו של המספר הבינארי הבא? ‫1-0-1-1-0-1-1-1-0 באקסא. ‫איך עושים את זה? ‫מחלקים לרביעיות, נכון? ‫אבל חשוב לדעת מאיפה. ‫חשוב להתחיל תמיד מצד ימין. ‫מהצד הפחות משמעותי. ‫כלומר, ברור שזה, המספרים האלה הם פחות משמעותיים ‫מבחינת ערך מאשר המספרים בצד שמאל. ‫אז יש לחלק לרביעיות. ‫אני רשמתי את זה כאן בחלוקה כזאת הרבה פעמים, ‫אני רושם עם רווח כזה, ‫כי זה מאוד נוח, ‫הרבה יותר נוח להבין. ‫ואז יש לי כאן את הדבר הזה ‫שערכו הוא E. ‫זה ה-E שלנו, הדבר הזה הוא ה-D, ‫והדבר הזה, יש לי רק שתי ספרות, ‫אז אני משלים עם שני אפסים, ‫כמו שיש כאן למטה, ‫והתוצאה היא 2-D-E, ‫והכול כמובן בהקסא. ‫אני בטוח שזה ברור לכם. ‫ושוב, אני חוזר, התוצאה בהקסא היא יעילה והרבה יותר נוחה לעבודה עם מחשבים, ‫ומה שאני משאיר לכם עכשיו זה לתרגל. ‫לעבור מבסיס 2 לבסיס 10 ולבסיס 16. ‫אתם כמובן, בדוגמה הראשונה, ‫יכולים לעבור מ-2 ל-16 ומ-16 ל-10, ‫או מ-2 ל-10 ומ-2 ל-16, ‫כי 2 ו-16 תמיד זה קל יותר לעבור, ‫כמו שלמדנו עד עכשיו, ‫אבל חשוב שתשימו את כל המספרים האלה בבסיס 10. זהו. ‫סיכמנו את השיעור, סיימנו את השיעור, ‫את החלק הראשון של השיעור. ‫למדנו כאן על בסיסי הספירה ‫החשובים בעבודה עם מחשבים. ‫למדנו על הבסיס הבינארי 2, ‫למדנו על הבסיס ההקסדצימאלי ‫על מספרים בסיס 16, ‫למדנו על החשיבות שלהם ‫שנעמוד איתם כל הקורס, ‫למדנו איך לעבור בקלות ‫בין בינארי להקסדצימאלי, ‫ל-10 אנחנו כבר יודעים מקודם, ‫ועכשיו, קחו לכם הפסקה של כמה דקות. ונתראה אחרי ההפסקה. תודה. ‫טוב, שלום, אנחנו חוזרים ‫לחלק השני של השיעור. ‫למדנו בחלק הראשון ‫על שני בסיסי הספירה החשובים, ‫בסיס הבינארי 2 ובסיס ‫הקסא דצימאלי 16. ‫למדנו על הטבלה שמאפשרת לנו ‫לעבור בקלות בין בינארי להקסה. ‫למדנו שכל ספרה בהקסה ‫מיוצרת על ידי ארבע ספרות בינאריות, ‫ועשינו את המעברים האלה בקלות, ‫ועכשיו בואו נלך... ‫לחצי השני, ונעשה פעולות חשבון ‫בבסיסים השונים. ‫אופס, יש כאן טעות, חסר לי יוד. ‫ומה שנתחיל, נעשה פעולות חשבון ‫בבסיס 2 ו-16, הפעם חיבור וחיסור, ‫וזה עיקר הנושא של השיעור הזה, ‫של החצי השני של השיעור. ‫אבל בואו נתחיל רגע בבסיס 10. ‫פעם לא היו מחשבים, ‫ואנשים עבדו ביד וחישבו ביד או בראש. ‫וחשוב רגע לחזור על התהליך הזה. ‫כשאנחנו עושים, בדוגמה, בבסיס 10, 133 ועוד 70, ‫אינטואיטיבית ברור לנו שזה 203, ‫אבל איך באמת עושים את זה? ‫אנחנו עושים 3 ועוד 0 זה 3, ‫3 ועוד 7 זה למעשה 10, ‫אז אנחנו רושמים 0 ו-1 כאן 1 זוכרים, ‫ככה תמיד למדנו ב... בכיתה א', ‫ואת האחד הזה מוסיפים לאחד הזה ביחד שתיים. ‫למעשה, האחד הזה ‫זה האחד של 30 ו-70, ‫שייצר לנו מאה, ‫אז המאה כולל ספרת מאות אחת, ‫שהיא זאת שרשומה כאן, ‫וזה מה שמעבירים למאות כאן, ‫לאחד הזה, ביחד זה שתי מאות יש לנו. ‫המספר הזה נקרא 203, ‫ולאחד הזה יש שם בעולם המקצועי ‫של מדעי המחשב, הנדסת תוכמה, ‫קוראים לו נסה. ‫נסה ולא נסה. באנגלית זה קרי. אז אנחנו ממשיכים, ובואו נראה איך נעשה החישוב או חיבור למעשה בבסיס 2. הרעיון דומה. יש לנו שני מספרים בינאריים, 1-0-1-0 וזה 1-1. בואו רגע ניזכר. מה זה ה 1 -0 1 0 0 הזה? אגב, מה שלא אמרתי, ואני חוזר, שימו לב, אני נותן הרבה פעמים קרדיט לספר הסבלי של המרכז לחינוך סייבר, ספר מעולה שניתן למצוא אותו באינטרנט. הרבה מהחומרים בקורס הזה נלקחים משם, ואני מאוד ממליץ לראות אותו. אז תודה למרכז לחינוך סייבר. יש לנו כאן 1.0.1.0, שאנחנו יודעים כבר שבעשרוני זה 10, ואנחנו יודעים שזה בעשרוני 3, ובואו נראה איך מחשבים את החישוב, את החיבור הבינארי הזה. 0 ועוד 1 בבינארי זה 1. ‫אחד ועוד אחד, הנטייה היא להגיד שתיים, אבל שתיים בבינארי זה עשר, עשר בינארי. לכן רושמים אפס, ‫ואת האחד הזה זוכרים. ‫והאחד ועוד אפס נותן לנו אחד, ‫והאחד ועוד כאן זה למעשה אפס נותן לנו אחד. כמה זה שווה? כמה ה-1, 1, 0, 1 הזה שווה? אז אנחנו יודעים שזה אחד, אנחנו יודעים שזה ארבע וזה שמונה. כאן יש לנו אפס באמצע. 12 ועוד 1, אכן שווה 13, ועשינו נכון את החיבור הזה. עכשיו יש לנו כאן איזשהו חיבור בהקסא דצימאלי, אנחנו תכף נראה עוד דוגמאות, אבל כרגע חיבור בהקסדצימלי, דצימאלי, שימו לב, אני הולך לחבר שני מספרים גדולים. A, B, C, D, זה הקסה, לא רשום כאן הקסה. תקפידו על זה בבקשה. ועוד 0, 1, 2, 3 בהקסה. שימו לב, זה הקסה והקסה ולא 10. לא בסיס 10. אז D ועוד 3. כמה זה? בואו נעשה רגע עם האצבעות. D, נניח שאנחנו ב-D, ועוד 3. E, F, ואחרי F בא 10. כלומר, אנחנו רושמים 0 ואחד זוכרים. עכשיו יש לנו C, ועוד 2, ועוד 1 שזכרנו. ‫אז בואו נעשה שוב בעל פה. ‫C ועוד אחד זה D ועוד... ‫השתיים זה E ועוד אחד שזכרנו, ‫שקיבלנו מקודם, זה F. ‫רושמים F, ‫והאם יש לנו להעביר אחד? ‫לא, כאילו לא חרגנו. ‫שימו לב, אני חוזר שוב, C, צריך לחבר לו אחד ועוד שתיים. ‫C ועוד אחד זה D ועוד שניים זה E ו-F. אנחנו עדיין בתחום של ספרות היחידות שלנו, לא חרגנו לעשרות, לכן רושמים רק את ה-F. עכשיו יש לנו B ועוד 1, ‫בואו שזה C, A ועוד 0 זה A. אז לקחנו את המספר הזה לנו תוצאה של A, C, F, 0 מקווה שזה ברור. שמתי פה שקף ריק לצד תרגול, אז בואו נראה שוב. אם נעשה למשל את 1, 1, 0, 1, 1, 1, ‫ועוד 1, 1, 1, 0, 1, 0, 1, ועוד 0 זה 1. ‫אחד ועוד 1 זה 0, ואחד זוכרים. ‫אחד ועוד 1 ועוד 0 זה 0, ואחד זוכרים. ‫אחד ועוד 0 ועוד 1 זה שוב 10 בינארי. ‫אפס ואחד זוכרים. ‫אחד ועוד 1 ועוד 1, שימו לב, 1, 10, 11, ‫אנחנו בבינארי. ‫אז רושמים 1. ואחד זוכרים, אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה אחד ועוד אחד פה, זה התוצאה. רוצים לבדוק, 1, 2, 4, 32 ועוד 16 זה 48, ועוד שבע זה 55, וזה 32 ועוד 16 זה 48, ועוד 10, 58, התוצאה נותנת 113, בואו נבדוק, אני מקווה שלא טעיתי, 1. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 96, ועוד 16, ועוד 1, 113. תבדקו אותי, קחו לכם איזה כמה שניות, תחשבו על זה כשאתם רואים את הדוגמה הזאת. בואו נעשה איזשהו חיבור הקסדצימלי, 1 A, 7, ועוד F. ב-6. אני סתם ממציא עכשיו משהו, לא יודע, לא חשבתי על זה מראש, אבל זה כמובן בהקסה, זה בהקסה, אופס, אני שוב לוחץ על הדבר הזה שאסור לי ללחוץ עליו. שבע ועוד שש, אנחנו בהקסה. שבע ועוד שש, בעשרוני, אני אומר לכם שיטה אחרת עכשיו, בעשרוני זה כמו 13. ו-13 זה, כיוון שיש לנו 9, A, B, C, D, 13 זה D. תסתכלו בכל הטבלאות, בכל הנתונים, 13 זה D. האם יש לנו אחד לזכור? לא, כי אנחנו עדיין בתחום היחידות. ‫בבסיס 16 לא עברנו הלאה. A ועוד B. A ועוד B זה כמו 10 בעשרוני, ועוד 11 בעשרוני יחד. אני כותב את זה פה, זה 20A ועוד B שווה ל-21 לבסיס 10. אבל אנחנו יודעים לפרק את זה ל-16, יואו, אני כל פעם טועה בזה, ל-16 ועוד 5, נכון? למה כתבתי את זה ככה? כי זה ה-1 של בסיס 16 וזה ה-5 של בסיס 16. הבנתם? אז אני רושם כאן שזה 5 ו-1, זוכרים? ו-F ועוד 1 ועוד 1, F ועוד 1 זה 10 בבסיס 16 ועוד 1, יש לנו כאן 1, 1, 5D בבסיס אקסה. ‫נקווה שזה ברור עכשיו, ‫ותוכלו להמשיך ולתרגל, ‫עוד מעט יהיה לכם כל מיני תרגילים ‫שתצטרכו לעשות כדי לתרגל את זה. ‫בואו נמשיך. חיסור. ‫חיסור בעשרוני נעשה בצורה הפוכה מהחיבור. ‫9 פחות אחד זה שמונה. ‫עשרונית זה ברור. ‫זה קל. אם יש לנו... ‫שתי ספרות שוות פה, ‫הן מה-9 פחות 9, ברור שזה 0. ‫אבל כאן יש לנו מקרה קצת יותר מורכב. ‫יש לנו כאן 1 פחות 2. ‫אי אפשר, אין לנו פה סימני מינוס. ‫אז אנחנו צריכים למעשה לקחת מה הזה, מה-6 הזה, סליחה, ‫ולפרק אותו ל-5 מאות ועוד 10 כפול 10. ‫ואז יש לנו כאן, לכאורה, ‫לווים ממנו 1, שזה מינוס 1, ‫רושמים כאן, ‫כאן רושמים את ה-10. ועכשיו, ה-10 ועוד 1 זה הכל עשרות. זה 11 עשרות פחות שתי עשרות זה 9 עשרות. וכאן נשאר לנו, לקחנו ממנו 1, ‫לווינו ממנו, מה שנקרא, בורו באנגלית, יש לנו כאן 6, פחות ה-1 הזה זה 5, נשאר לנו 5. אפשר לבדוק כמובן ש-598 ועוד 21, כולכם יודעים שזה 619. זה קצת יותר מורכב מחיבור. ‫אבל כולכם יודעים לעשות את זה, ‫והיה חשוב לי להסביר את השיטה, ‫כי אנחנו הולכים להשתמש בה עכשיו גם באקסה וגם בבינארי. ‫בואו נראה חיסור בבסיס בינארי, ‫חיסור בבסיס 2. 0, 0, שזה כמו 10 עשרוני פחות 1, צריך לתת לנו 9, ‫התרגיל כאן כמובן ברור, ‫איך זה נעשה. ‫0 פחות 1 אי אפשר, לכן צריך ללוות. ‫מאיפה לובים? לובים מזה. ‫נביא מכאן. מפרקים אותו למעשה, לוקחים ממנו אחד, ומפרקים אותו ל... הוא הופך להיות אפס, וכאן, העשר הזה בא לכאן. כלומר, העשירייה הזאת שפה עוברת לכאן בתור עשירייה. ‫עשירייה כמובן, הכל בבינארי, לא להתבלבל. אז עשר פחות אחד זה אחד. כאן נשארנו אפס, פחות אפס זה אפס. ‫אפס פחות אפס זה אפס, ‫אחד פחות אפס זה אחד. ‫הצענו שזה שווה 10, זה 1, ‫הכול כמובן בבסיס 10, ‫והתוצאה היא 9. מקווה שזה ברור. ‫בואו נמשיך עכשיו דוגמה בבסיס 16. ‫פה יש לנו איזשהו מספר מאוד חמוץ, שוב, מתוך ספר אסמבלי ‫של המרכז לחינוך סייבר, ‫דד קוד. ‫שימו לב, כתוב פה דד קוד, ‫אבל אלה למעשה ‫שני מספרים הקסדצימליים. ושני המספרים האלה הם חוקיים, תזכרו, הספרות A, B, C, D, E, F, ‫זה כל מה שיש לנו. הדבר הזה לא O, זה 0. ועכשיו אנחנו הולכים ומחסרים. D פחות E, מה יותר גדול? ה e כמובן. אז אנחנו לא יכולים לחסר D פחות E, ולכן צריך ללוות אחד מה-A. אם נובעים אחד מה-A, הוא בא לנו פה בתור 16. 16 ועוד D זה 20, זה 16 ועוד 13, 29. בואו נראה, זה, זה קצת מסובך, באמת. D זה 16 ועוד D זה 13, יחד זה 29, אנחנו מחסרים מזה את ה-E שהוא 15, סליחה, 14. נוצר לנו כאן 15. ה 15 זה ה-F. אני יודע שזה קצת קשה, בואו נמשיך רגע, נראה עוד דוגמה. הרי לווינו מכאן אחד, נשאר לנו תשע כאן, נכון? תשע פחות d, גם אי אפשר לעשות. אז תשע פחות d, איך עושים? לובים מזה אחד. בואו נראה, יש לנו כאן 16 ועוד תשע, זה כמו 25, פחות 13, זה 12, ו-12 זה c. בלבל, נכון? הלאה, לווינו גם מזה 1, נשאר לנו כאן ABCDE, נשאר לנו D. d פחות 0 זה D, ו-D פחות C זה 1. בואו נבדוק שזה נכון. c 0 de ועוד 1D, CF. בואו נחבר, נראה שזה נכון, אני יודע שזה הקטע הכי מבלבל שיש עכשיו. F ועוד E. זה כמו, אפשר לעשות את זה בכמה צורות, זה כמו 14 ועוד 15, שוב אני לוחץ על הדבר הזה, כמה שאני משתדל זה לא עוזר, 29. ב-29 אני מחבר, מחלק ל-16 ו-13, כלומר זה 1D. אז אני רושם כאן D, ו-1 זוכר. הלאה, D ועוד C, ועוד 1. זה כמו לעשות 13 ועוד 12 ועוד 1 שווה 26. אני מחלק את זה ל-16 ו-10, או 16 ו-a. אז אני רושם a, זה כמו 1a. אני רושם כאן את ה-a, וזוכר 1. 1 ועוד 0 ועוד d זה e. ו-C ועוד אחד זה D. קיבלתי D-E-A-D, -E dead. כלומר, החיסור שעשינו כאן הוא נכון. בואו נראה עוד איזה דוגמה. ניקח דוגמה יותר פשוטה. אם אנחנו עכשיו ב... נאמר, ‫7 איי פחות 3F9. ‫כל בהקסה. b פחות 9, b יותר גדול מ-9, b זה כמו 11, פחות 9 זה 2. לא לבינו כלום. a פחות f, חובה עלינו ללוות. אנחנו לא יכולים לעשות a פחות f כי f יותר גדול. אז אנחנו לובעים מזה, לוקחים את ה הזה, לוקחים את השבע הזה, מפרקים אותו ל-6 ו-16 או 10 הקסא. תלוי איך אתם רוצים לכתוב את זה. ואז למעשה, יש לנו כאן 1a. ‫פחות F. זה כמו 1A, ‫זה כמו 16 ועוד 10, ‫אנחנו כבר יודעים לעשות את זה קודם, ‫26 פחות 15 זה 11, ‫וזה נותן לנו כאן למעשה את ה-B. ‫וכאן להבינו 1, נשאר לנו 6, ‫פחות 3 זה 3, ‫זו התוצאה, 3B2. 3B2, אפשר כמובן לחבר ולראות, ‫בואו נראה 2 ועוד 9 זה B, ‫B ועוד F. ‫שימו לב לטריק נחמד, F ועוד B. ‫אם אני מוסיף ל-F1, ‫אני מגיע ל-10 אקסה, ‫ואז לקחתי מזה 1, ‫נשאר לי כאן A, ‫לכן זה ה-A הזה פה, ‫וכאן יש לנו 7 ו-3 ועוד 3, ‫ועוד 1 שזכרנו זה 7. ‫לא בטוחים, תעשו ככה, ‫3 b 2 ועוד 3F9. ‫2 זה הכול בהקסה. 2 ועוד 9 זה b, b ועוד f זה כמו 11 ועוד 15, שווה 26, זה כמו 16 ו-10, ‫או כמו 1a אקסה, אז רושמים a, זוכרים 1, 3 ועוד 3 ועוד 1, זה 7. הגענו למספר שממנו יצאנו, סימן שעשינו פעולת חיסור ופעולת חיבור נכונה. אוקיי. ‫יש לכם עכשיו כאן כמה תרגילים ‫שאני מבקש שתעשו, ‫והתרגילים כוללים תרגילים בחיבור. ‫זה בבסיס 2 בצד הזה, ‫בצד הזה בבסיס 16. ‫קחו כאן, תעשו 1, 0, 1, 0 ועוד 0, 1, 0. בואו נעשה רגע את הראשון. ‫1, 0, 1, 0 ועוד 0, 1, 0, ‫בבינארי זה 0, 0, 1, זוכרים? 1, 1. ‫התוצאה כבר כאן יש לכם 1, 1, 0, 0. ‫ואם אתם עושים את זה כאן ‫בבסיס 16, שימו לב, זה מבלבל, לא כתוב כאן אותיות, ‫זה נראה כאילו זה עשרוני, ‫אבל זה הכול מספרים בבסיס 16, ‫ובזהירות לעשות את זה, ‫תעשו את הדבר הזה מאוד בזהירות ותחברו. ‫והדבר הבא שיש לכם עכשיו, ‫זה תרגילים בחיסור, ‫גם כן לבסיס 2, ‫שימו כאן את x פחות y, ‫כאן בבינארי. וכאן בבסיס 16, X פחות Y, את אותם מספרים, פחות או יותר, כמו בתרגיל חיבור, רק שהפעם תעשו את זה בחיסור. אוקיי, אנחנו מגיעים לסוף של השיעור השני, ולמדנו כאן דברים קצת יותר מורכבים, לחבר ולחסר בבסיס 2 ובבסיס 16. למדנו שבחיבור לעיתים ‫נוצר לנו נסה קרי, שזה כמו... בעשרוני תשע ועוד שמונה זה שבע עשרה, אז רושמים שבע ואחד זוכרים, זה הקרי. בחיסור יש לנו לפעמים צורך לעשות פעולה הפוכה, אי אפשר לעשות שתיים פחות חמש, ולכן לווים אחד מספרת העשרות, הספרה השמאלית יותר. מה שחשוב תמיד, תקפידו לא להתבלבל, לשים לב לספרות, לסימון של בסיסי המספרים, אל תטעו בדברים הקטנים האלה, זה דברים שטותיים, וצריך לתרגל את זה. אם התרגול הזה לא מספיק, לא מרגישים מספיק נוח, תוסיפו לכם עוד תרגולים. והכי חשוב, רצוי לבדוק על ידי פעולה הפוכה תמיד, אם יש חיסור, תחברו, אם יש חיבור, תחסרו, אני יודע שזה פחות כיף, אבל תעשו את זה ו... ותהנו מהדבר הזה. תודה רבה, סיימנו את השיעור השני, אנחנו נתראה בשיעור הבא.